מערכת הבחירות הנוכחית לכנסת ה-19 היא ללא ספק מהמעניינות והמורכבות שהיו בתולדות מדינת ישראל. אידיאולוגיות מטשטשות, מעברים של מועמדים, הצפה של תעמולה ברשתות החברתיות ופריחתן של מפלגות חדשות. חבר הכנסת דוקטור מיכאל בן ארי, מספר 2 במפלגה החדשה עוצמה לישראל, אופטימי מאוד לגבי הצלחת מפלגתו בבחירות הקרובות. אני אגיד לך את האמת, אני מופתע מהתמיכה בכל מקום שאני נמצא. הערכה שלי שאנחנו בסופו של יום לא מופתע אם אנחנו נגיע ל5 מנדטים. בשבוע שעבר הגיעו קרטוגרפיה של אבי דגני, נתן לנו 6 מנדטים. עוצמה לישראל היא הסיעה הימנית ביותר בגוש הימין כיום. בראשותה עומדים פרופסור אריה אלדד והדוקטור מיכאל בן ארי, שביחד עם ברוך מרזל, מספר 3 ברשימה, היו בעבר פעילים בולטים בתנועת כך של הרב מאיר כהנא, שהוצא בזמנו מחוץ לחוק, בגלל התבטאויותיו כנגד ערביי ישראל. גם הפעם היו ניסיונות להוציאה מחוץ לחוק שנכשלו. בן ארי מסביר, שונה פעם שאנחנו פועלים לפי החוק, אנחנו לא... זאת אומרת, בזמנו הרב כהנא נפסל בגלל אמירות כאלה ואחרות. אנחנו הפנמנו את הדברים, אנחנו פועלים במסגרת החוק. אני חושב שגם אם הרב כהנא הקפידו הקפדה יתרה, מה שלא מקפידים לדוגמה עם אויבי ישראל לחלוטין, אבל אנחנו שם, אנחנו לא נפסלנו, אנחנו פועלים לפי החוק. בן ארי ידוע כמי שנוהג לא פעם להשמיע התבטאויות מאוד רדיקליות. בעזה אין חפים מפשע, מורידים אותם על הברכיים ונותנים להם בעיטה באחוריים. בשל התבטאויות מסוג זה, בן ארי סופג לא מעט גידופים והאשמות. שבוע שעבר מישהו פגש אותי ברחוב וליד אוניברסיטת בר אילן, צעק לי פשיסט. ניגשתי אליו, אמרתי לו, אתה יכול לפרט? אז הוא אמר לי, אתה פשיסט. זה היה הפירוט. אמרתי לו, כן, אבל תפרט. הוא אמר, זה שאתה הולך עם אנשים ברחוב, סימן שאתה פשיסט. כחלק מהמצע הכלכלי של עוצמה לישראל, בן ארי מאמין בהשבת הכבוד למה שמכונה הצווארון הכחול, כלומר, לחשיבות שבעבודות הכפיים. פעם היו יוצאים, הם ידעו לעשות חשמל, אלקטרוניקה, מכניקה, לפעמים מכונאות, נגרות, לא כולם פרופסורים. יש כאלה שהם יכולים להיות פרופסורים במכונאות. הבעיה היא שאנחנו זה לא בסטייל שלנו ללמד כזה דבר. זה מעלים את משרד החינוך שילדים שלנו ילמדו מקצוע. לקחו את כל החינוך המקצועי בבתי הספר, מחקו אותו. עוצמה לישראל זכו ללא ספק בתחרות של המפלגה הימנית ביותר עם מועמדים שנויים במחלוקת. הם מצידם שואפים להיות המפלגה שתמשוך את ההגה של המדינה חזק ימינה.